מהמקום הקדוש ביותר לעם ישראל, וששייך רק למדינת ישראל. אני אומר שהערב אנחנו נקבל עדות נוספת למה צריך להשמיד השמדה טוטלית את החמאס. המדינות שהקימו היום במדינה פלסטינית נותנים פרס לנוח'בות, לרוצחים, למתעללים, ואני אומר, אנחנו לא נאפשר אפילו הצהרה על מדינה פלסטינית, אפילו הצהרה על הקמת מדינה כזאת חס ושלום. אני אומר דבר נוסף, שכדי להשמיד את החמאס צריכים להיכנס לרפיח עד הסוף, לעשות טיפול שורש. אנחנו, כדי להחזיר את החטופים והחטופות שלנו, צריכים להפסיק את הדלק, צריכים לקבוע שהומניטרי רק תמורת הומניטרי, ולשלוט במקום הזה, במקום הכי חשוב. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.